ג'ורג' הסקרן אצל רופאת השיניים. ג'ורג' הוא קוף קטן וטוב לב, ומאוד מאוד סקרן. כשביקר אצל שכנתו, גברת רוס, הוא הסתקרן במיוחד למראה סלסלת הפירות הבוהקים שלה. התפוח האדום הנוצץ שבראש הערימה היה כל כך מושלם, עד שלא נראה אמיתי. והוא אכן לא היה אמיתי. ג'ורג' נגס בו וגילה שהוא קשה ודביק ולא מתוק בכלל. אוי ואבוי, אמרה גברת רוס, זה לא תפוח אמיתי, ג'ורג', הוא עשוי משעווה. השן של ג'ורג' החלה לכאוב. אתה צריך תמיד לשאול לפני שאתה אוכל משהו, ג'ורג', הזכיר לו האיש בכובע הצהוב. כשג'ורג' שכב לישון באותו ערב, השן כבר כאבה פחות, אבל למחרת בבוקר הוא גילה שהשן מתנדנדת. התחושה בפה הייתה כל כך מוזרה, עד שהוא אפילו לא נהנה מהפנקייק שתמיד אהב לאכול לארוחת הבוקר. אנחנו צריכים ללכת לרופאת השיניים, ג'ורג', אמר האיש. היא תבדוק אם השן שלך זקוקה לטיפול. האיש הסביר מה בדיוק עושה רופאת השיניים, אבל ג'ורג' לא רצה שמישהו ייגע בשן שלו. אולי הרופאת אחיו לו. ג'ורג' הלך עם ידידו לעבר מרפאת השיניים, וצעדיו הלכו ונעשו איטיים, יותר ויותר, עד שהוא ראה פרח בדשא ורץ לקטוף אותו. זה פרח מקסים, אמר האיש בעודו רודף אחרי ג'ורג', אבל קבעו לנו תור ואנחנו לא יכולים לאחר. אתה תהיה קוף טוב, נכון? ג'ורג' עינן, הוא תמיד רצה להיות קוף טוב. חדר ההמתנה היה מקום נעים. היו שם דברים רבים לראות ולעשות. אישה בחלוק לבן קראה לכל המטופלים הצעירים בזה אחר זה. ג'ורג' ראה אותם נכנסים מבעד לדלת אדומה. כל אחד מהם אוחז בידו של מלווה מבוגר. אמא אחת נשאה בזרועותיה את בנה המפוחד. ג'ורג' שמח שהוא עוד לא צריך להיכנס אל רופאת השיניים לבדו. ג'ורג', אתה הבא בתור, הכריזה האישה. ג'ורג' התעצב שעליו להניח את הספר מידו. אבל הוא גם מסתקרן לדעת לאן כל הילדים נכנסו. אולי יש חדר משחקים מעבר לדלת? חדר הטיפולים לא היה מלא בצעצועים, אבל בכל זאת הוא היה מעניין. היה שם כיור וכיסא ארוך שאפשר לשכב בו. היה שם שרפרף עבור רופאת השיניים ומנורה מעל הכיסא. ג'ורג' הסתקרן. למה יש שני ברזים בחדר? שלום ג'ורג', אני דוקטור וואנג, נעים מאוד, אמרה הרופאה. בוא, תשכב על הכיסא ואני אביט בשיניים שלך. ג'ורג' ראה שורה של מכשירי בדיקה כסופים על הדלפק. הם היו ארוכים, נוצצים וחדים. הוא הסתתר מאחורי האיש. ג'ורג', אתה רוצה שאני אנסה את הכיסא קודם? שאל האיש. רעיון נפלא, אמרה דוקטור וואנג. האיש נשכב על הכיסא. תפתח פה גדול. הרופאה העירה במנורה הגדולה את הפה של האיש. היא לקחה מכשיר לבן קטן ונעזרה בו כדי להביט מקרוב בכל שן. זאת מרת פה. ג'ורג' התבונן. זה לא נראה כל כך מפחיד. עכשיו אספור את השיניים, אמרה דוקטור וואנג לג'ורג'. היא לקחה את אחד המכשירים החדים והחלה לגעת בשיניו של האיש ולספור. 1, 2, 3, 4. איי! קרא פתאום האיש. אוי, אמרה רופאת השיניים. ג'ורג' ברח. הוא יצא מחדר הטיפולים ורץ במסדרון. היו הרבה דלתות, הוא לא ידע איזו מהן מובילה החוצה. הוא פתח את אחת הדלתות ונכנס לחדר טיפולים אחר. הנה קוף! קרא ילדה קטנה וקפצה בהתרגשות מכיסא הבדיקה, בעוד ג'ורג' נסוג לאחור. הוא המשיך לפתוח דלתות בהמשך המסדרון ולהפריע למטופלים. באחד החדרים שכב הילד הקטן, המפוחד מחדר ההמתנה, הוא בכה. בראשו של ג'ורג' צץ רעיון. הוא קפץ על השולחן והחל ללהטט בקופסאות של חוט דנטלי. הילד הקטן הפסיק לבכות וחייך. לאחר מכן זינק ג'ורג' אל הכיור שבמרכז החדר, הוא לחץ על הכפתור וזרנוק של מים פרץ החוצה והתיז לכל עבר.
ג'ורג' השפריץ מים לתוך הפה שלו, וגם לתוך הפה של הילד. ואז החליט ג'ורג' להדליק את המנורה שמעל הכיסא, אבל המנורה התהפכה, וג'ורג' נפל על הרצפה. הילד מחא כפיים. אבל אז, אוי לא, דוקטור וואנג עמדה בפתח. ג'ורג', קוף שובב שכמוך, אמרה דוקטור וואנג. איזה בלגן עשית? הקוף הזה הוא היחיד שהצליח לגרום לטיילר שלי להפסיק לבכות, אמרה אמו של הילד. ערערה דוקטור וואנג, אני באמת רואה שיש לנו כאן כמה מטופלים נלהבים, ובלעדיך ג'ורג' לא הייתי מגלה את החור בשן של החבר שלך. מתברר שאני זקוק לסתימה, אמר האיש בכובע הצהוב. קדימה ג'ורג', בוא תיבדק גם אתה אצל דוקטור וואנג. ברגע שדוקטור וואנג הציצה לתוך הפה של ג'ורג' היא פרצה בצחוק. שמע ג'ורג', כל מה שיש לך זה שן מתנדנדת. ג'ורג' חשב שזה מדאיג, היא עומדת ליפול בקרוב. מאחוריה כבר יצאה שן חדשה, שן קבועה. אני רואה שאתה מקפיד לצחצח שיניים כמו קוף טוב. ג'ורג' קפץ באושר בכיסא. זו האמת, הוא מצחצח שיניים בכל ערב ובכל בוקר. תמשיך לצחצח שיניים, ככה, ואל תאכל יותר מדי ממתקים, הזכירה לו רופאת השיניים. כדאי לשמור על שיניים בריאות ויפות עבור פיית השיניים, נכון? ג'ורג' נופף לשלום לחבריו החדשים. הוא הלך הביתה עם מברשת שיניים חדשה, קופסת חוט דנטלי והוראות לגבי השן המתנדנדת. עליו לנגוס בכמה שיותר תפוחים קשים, בתנאי שהם אמיתיים כמובן. הוא החליט שללכת לרופאת השיניים זה לא נורא בכלל. באותו ערב הוא אכל ארוחה בריאה עם תפוח לקינוח, והשן נפלה כבר בביס השני. הוא הניח את השן מתחת לכרית שלו. למחרת, כשגברת רוס באה לשאול מה שלמה, ג'ורג' הראה לה בגאווה את המטבע שקיבל מפיית השיניים. גברת רוס צחקה ואמרה, זאת בהחלט הייתה דרך מהירה לאבד שן, אבל אני לא ממליצה עליה בפעם הבאה.